רבי אברהם, אין עבירה להיות עשיר. זה טוב להיות עשיר. הגמרא אומרת, רבי היה מכבד את העשירים. היה מכבד, למה? היה אומר, אם השם נתן לו עושר, סימן שהוא נשמה גבוהה. אין עניין להיות עני, לא. אדם צריך לשאוף להיות עשיר, לשאוף שיהיה לו. אבל אם גם זה עולה להשיג משהו, זה בייסורים, כן. אין בחיים מתנות, רבי אברהם תדע, תדעו צדיקים, אין בחיים מתנות. וכמה ששילמת יותר בייסורים, בבעיות, בהתמודדויות, אין אדם שיש לו משהו, הוא לא עובר עליו משהו בשביל שזה יהיה לו.